אצילות, רוחב לב וגמישות פיזית. אני גרתי מעליה כמעט שנה, בדירה למעלה, וזו הייתה תקופה שהיא רצתה בתקופה הזאת להיות זמרת אופרה. והיא גם סטודנטית רפואה, והיא גם הייתה מצילה ילדים קטנים כל שני וחמישי. היא גם הייתה קונדיטורית פעם. מין שילוב די מדהים כזה. והייתה שרה נורא יפה, ואני זוכר שהייתי מתעורר מזה, כי אני תמיד ישן עד מאוחר, אז הייתי מתעורר מהסולמות שהיא הייתה עושה, וזו הייתה ההתעוררות הכי יפה שהייתה לי בחיים. היא היה בה משהו כזה, כמו פייה, כמו שדון יער כזה. ידידים מאוד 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 טובים, ומשיכה לא הייתה, למרות שכאילו, כי אנחנו היינו מקובעים בתבנית הזאת של ידידים, אז המחשבות בכלל לא הלכו לכיוון כזה. הרבה זמן לא חשבתי עליה. אפשר אולי כוס מים? אהבתי, כאילו השתחרר בי איזה משהו, אני רואה כוכבים, אני טס בתוך איזה שביל חלב. מה... איפה היינו? לא... זה מי ששאבתי באמת. חוויתי מין כזאת, הערה כזאת. ואחרי זה התעוררתי, וזהו, הייתי מאוהב בה. ואני הרגשתי שאני מתאהב בה. בלי... אז מה קרה שנפגשתם? לא נפגשנו. לא היה צורך. היו לה גם תמיד סטוקרים כאלה שעקבו אחריה, והפרנויה מאוד גדולה סביב העניין. יש לי את הסיסמה לאימייל שלה. אבל אני לא נכנס. כי כשנכנסתי לזה אז ראיתי דברים שהרגו אותי. היא עשתה ניתוח להגדלת חזה. אפילו את הפטמות הכי חמודות שאפשר לדמיין. וזה שינוי אדיר, כי פתאום עשתה גדלה ממש כזאת רצינית. לא פתאום. אני לא יכול להגיד, לא אגיד את הסיסמה, אני לא... למה אני לא אגיד את הסיסמה? אני מסתכל עליהם, הנה, הוא עשה לי צינגה. בסדר, לא, נו, עזבי, מה אנחנו ילדים קטנים, תיגע, נו, בסדר, טוב, בסדר, אני ככה. כזה כאילו, כל מיני כאלה קטעים כאילו מצחיקים. היה לה מין קטע מוזר, היא נורא אהבה לבשל ניוקי. כל 28 לחודש היינו צריכים לאכול ניוקי. היא לימדה אותי... אוי, שנייה אחת. יש לי טלפון. שנייה אחת. לא, אחי. כן. לא, יש לי דוד שבסדר אנשים. כן. טוב. ביי, אחי. נשיקות. ביי. היא לימדה אותי לעשות חינה. והיא לימדה אותי מה זה גג חוזר. והיא לימדה אותי מה זה גג חוזר. אני לא יודע מאיפה זה, לא יודע לאיזה מסורת זה שייך, אבל זה היה חוק ברזל. היום זה 28, אתה בא לניוקי. היא הייתה זונה. בדיעבד. לא ידעתי. נסעה לאנטארקטיקה לצלם לי ביתנים. אחרי זה שהגיעה לארץ, אני לא היו פה לי ביתנים, אבל היא התפרנסה לצלם פיצוצים וניסויים של כלי נשק. אבל הקטע הכי ווירד, וזה שנים של היכרות, שיום אחד אתה מגלה ש-it's all a lie, it's a goddamn lie. כל הזהות שלה הייתה מומצאת לחלוטין. בחורה עם כזה ראש טוב,
מה שיש לה שם בפנים זה... אין את זה להרבה אנשים. אבל זה קטע מטורף, כי גם כל הבית שלה היה מלא בפרופס רלוונטיים. כאילו נניח היה לה חרבות של סייף בבית. אז זה הגיוני שהייתה סייפת, נכון? זה מסתדר, כי יש לה חרבות של סייף בבית. או מדפים של ספרי רפואה. יש לה ספרייה של ספרים מיוחדים, היא גם עוטפת. והיא ממש, היא בחיים לא תשאיל ספר. היא גם כותבת ספר, ששם יהיו כל צילומי הלוויתנים שלה, שהיא אספה. כזאת... מי בכלל מחליט? מה זה הצלחה? מה זה... מייק פררה? בוא. בוא. אתה נוסע באוטו של מושיק. שקט! אני מתנצלת. מה אמרת? היא נכשלה? נכשלה? בכלל לא, כאילו, מי זה בכלל מחליט? מה זה הצלחה? מה זה כישלון? מי קובע איפה המדד שאומר בן אדם מצליחן או נכשל? כרגע נראה לי במקום שהכי נוח לה להיות בו עכשיו. זה ירידה לצורך עלייה, היא במקום שלה. היא במקום שלה.